שהוא נראה, אימא. יש לך חברה? לא. כאילו, מה אתה אוהב באישה? נשים קטנות. נשים קטנות זה טוב, כן? זה מושלם, את משגעת פשוט. אתה פשוט זמר אדיר. מה לא טוב? יכול להיות שראיתי עכשיו את המנצח של העונה הזאת מבחינתי. אין זיוף יותר מושלם מזה בעולם. תקשיבי טוב, דיר בלק, בחיים שלי לא קרה לי כזה דבר, משהו בך שהצליח לפרק אותי לחתיכות.